וואו, כמה זמן לא הייתה לנו ישיבה טובה כזאתי? כן, רוצים לארגן איזה משהו? דווקא היום לא מתאים, אני גמור מעייפות. חמישי הגיע והוואטסאפ כבר רותח, שלב ט' מתעכבים כי המרחק מול הירח, קולר כבר מזיע אפילו שהוא התקלח. רפפפפפפפ כבר דיבר עם ההורים וזה בסדר, קיבלנו אישורים אפילו מגברת נצר, קנינו חטפים וכבר סידרתי את החדר. רפפפפפפפ אצלנו בישיבה אנשים מהסביבה, בידורית כבר נשרפה, כל הפסטה נשפכה. אצלנו כאן ביישוב כבר מתחיל להיות צפוף, כולם מוכנים לעוף, מישהו קרא תפוף, נאשים את עד גם ככה. דורון, גילשטרק, ניטאי, ברני, גור של ארי, וואלה ככה בבוגרת, אורי, לוקאץ', אוהב, גילי, אמיר, וואלה ככה בבוגרת, החג הזה כמעט מוכן, אוי אני רואה ענן, אלוהים עזור לי כאן, איך תמיד הולכים לחורף. יא ביי, כל החג הזה עליי, דיברתי גם עם סיגי שאולי לדחות כדאי, וואלה ניטאי לא רגוע, כבר חודש לכל הצוות הוא חופר. פאק, איזה שובר. בספה יש חור ויש גם תמי 4, שנק בישיבה קורא לכל אמא ואבא, ישיבה פיצוץ שלא נעוף עד החלל, כולם רוצים שתייה לכן הוצאנו את הפקה. תיכנס לשירותים ותקרא קצת הידעת, תשקר לסיגי ותכתוב שכבר נעלת, תחפש מחליף עדכן את גל והגברת, אין לי בוגרת אחרת. אצלנו בישיבה חבר'ה מהרחבה, מאחים גם בשעה, רישיון אז לא נורא. אצלנו בישיבה אנשים משוחררים, 190% דברים, את כל הספות הורסים, תתקנו כבר את הסנוקר. עידו, עומר, עידו, יעל, עידו, אופק, וואלה ככה בבוגרת, יובל, רותם, שני, גל ולנסי, וואלה ככה בבוגרת, כל החבר'ה שוב בהיי, הדרכה עד מתי, נתראה ויאללה ביי, כי וואלה ככה בבוגרת. 1000 ג'וקים וגג מתפורר, צ'ק, אין פה אוכל והמקרר, רק עלה על הגג, בלוני כמו במבול, רק הפורימון הגיע בול, ברן ספק שהחג הזה ממש מושקע, מתחנו את כל הגבולות, הרמנו אחד הפקה, רק דבר אחד שעוד רציתי להסביר, תתכוננו החג הזה יהיה אדיר. וואלה ככה בבוגרת, אופיר, עומר, שחר, אללה, וואקבר, וואלה ככה בבוגרת, כל החבר'ה שוב בהיי, אוהבים אותך סכנאי, נתראה ויאללה ביי, כי וואלה ככה בבוגרת. גיל? גיל? יואו, את לא מבינה איזה חלום היה לי עכשיו. היינו כולם כזה, ככה בבוגרת. תחזור לישון. רפפפפפפ